ברוך שאמר והיה העולם, יחיד חי העולמים, מלך משובח ומפואר, עדי עד שמו הגדול, ברוך אתה אדוני, מלך מהולל, בתשבחות. מזמור שיר ליום השבת. עוד ינובון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו, להגיד כי ישר אדוני צורי, ולא עוולה תבוא, אדוני מלך גאות לבש. עדותיך נאמנו מאוד, לבטך נאווה קודש, אדוני לאורך ימים. אשרי יושב בביתך, עוד יהללוך סלע. תהילת אדוני ידבר פי, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך יח מעתה ועד עולם, הללויה. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני, ויאמרו לאמור, אשירה לאדוני, כי גאה סוס ורוכבו, רמה וים עוזי, וזמרת יה, ויהי לי לישועה, זה אלי וענבהו, אלוהי אבי וארוממנהו. כי לאדוני המלוכה ומושל בגויים, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, והייתה לאדוני המלוכה, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. נשמת כל חי תברך את שמך. נהללך ונשבחך ונפארך ונברך את שם קודשך. כאמור לדוד, ברכי נפשי את אדוני, וכל קרבי את שם קודשו. האל בתעצומות עוזך, הגדול בכבוד שמך, הגיבור לנצח והנורא בנוראותיך, המלך היושב על כיסא רם ונישא, שוכן עד מרום וקדוש שמו, וכתוב רננו צדיקים באדוני, לישרים נאווה תהילה, בפי ישרים תתהלל, ובדברי צדיקים תתברך, ובלשון חסידים תתרומם, ובקרב
Kedoshim titkadash uvmakhalot rivevot amecha bet Yisrael. Lehodot lehalel leshabeach lefa'er leromem leader levarech leale ulkales al kol divrei shirot vetishbechot David ben Yishai avdecha meshichecha ishtabach shimcha la'ad malkenu berachot vehodaot me'ata ve'ad olam baruch ata Adonai el melech gadol batishbachot el ha'hodaot Adon hanifla'ot habocher b'shirei zimra melech el che ha'olamim yit gadal ve'yit kadash sheme rabah be'alema divra kir'ute ויאמליך מלכותך בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן יהא שמה רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמה דקודשה בריחו לעלה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו אמן.